אני במהלך ה-45 דקות הבאות הולך לספר לכם על פרויקט שמבחינתי הוא היה הרפתקה אמיתית. היו בו את כל המאפיינים וכל הדרמות מהתכנון, או אפילו מהייזום דרך התכנון, הבנייה והתפעול בסוף של הפרויקט הזה. הוא הסתיים בהצלחה מרובה, ונעשו בו גם הרבה טעויות, שגם מהם אפשר ללמוד, ואני אגע בחלק מהם. אבל הפרויקט הזה בעצם הוא ההשתתפות הראשונה של קבוצה מישראל בתחרות הסולר דקטלון. הסולר דקטלון זה קרב 10 סולרי שמתרחש אחת לשנתיים, בדרך כלל בארצות הברית, גם יש ורסיה באירופה והיום כבר בסין. ובעצם התחרות הזאת מפגישה 20 נבחרות מרחבי העולם שמצליחות לעלות לשלב הגמר ב-10 תחרויות שונות שאתם רואים אותן כאן לפניכם. תחרות בארכיטקטורה, הנדסה, התכנות כלכלית וכולי וכולי, וגם בנושא שנקרא מאזן אנרגטי. עכשיו שתבינו, התחרות הזאת זה בעצם לבנות בניינים, בתים בקנה מידה אחד לאחד. זה לא תחרות תיאורטית בלבד, והרעיון הוא לבנות את הבתים האלה במדינת היעד, להגיע איתם לארץ התחרות, שבמקרה שלנו, תכף אני אספר, זה היה סין, לראשונה התקיימה התחרות בסין, לבנות את הבניינים האלה עוד פעם בארץ התחרות בסין, ולתפעל אותם במשך ימי התחרות, ולאחר מכן לפרק ולהחזיר את זה בחזרה לארץ. בקיצור, הדבר הזה הוא מאוד מאוד מורכב בהיבט הלוגיסטי שלו ובהיבט התפעולי שלו. אני נחשפתי לתחרות הזאת בקנדה בזמן שעבדתי שם כאדריכל, ושמתי לב שבעצם ישראל אף פעם לא שלחה קבוצה, לא, היה ניסיון אחד, אבל אף פעם לא הגענו למעמד הזה של תחרות כזאת בינלאומית, ואני החלטתי לנסות עם הרעיון הזה להתקדם קדימה, ובעצם התחלתי להידפק על דלתי האקדמיות. התחרות היא תחרות אקדמית, והגעתי בפעם הראשונה לטכניון, אחרי תקופה ככה לא קצרה, הבנתי שזה לא ילך שם, והתקדמתי לעוד אוניברסיטאות שונות, ובסוף שנקר הסכימו להרים את הכדור, ובעצם ביחד עם בחור שלמד איתי בשם יוסי קורי, אנחנו גיבשנו צוות של סטודנטים מצטיינים, עשינו להם ממש מבחני קבלה, ואותם סטודנטים שאתם רואים אותם פה על המסך, בעצם הם היו הגרעין שאיתו אנחנו התחלנו להתקדם בתהליך המאוד מורכב הזה של תכנון הפרויקט. מעבר לאותם סטודנטים, אלה השותפים האסטרטגיים שלנו פה, כפי שאתם רואים. זו קבוצה עצומה של חברות ממשלתיות, של מוסדות אקדמיים, של גופים מלכ"רים שונים ומשונים, חברות מסחריות ויועצים, ואת כל הערב הרב הזה של הכישרונות, ובאמת יש פה כמות עצומה של כישרונות על הלוח, אנחנו היינו צריכים לרתום לאותה משימה של הסולר דקטלון. איך בונים בניין מאופס אנרגיה? אז בעצם הרעיון הוא, קודם כל, הדבר הזה בכלל נחשב מדע בדיוני לפני 10 שנים, היום יש כבר כמה מאות כאלה בעולם. הרעיון הוא לבנות בניין שצריכת האנרגיה שלו יורדת בצורה דרמטית, אנחנו מדברים על בערך 70% לעומת בניין רגיל, ורק אם אתה מצליח להגיע לרמות מאוד נמוכות של צריכה אנרגטית, אתה בעצם לוקח את יתרת האנרגיה שנותרה לך ומספק אותה ממקורות מתחדשים. ככה שבמאזן שנתי, הבניין הזה בעצם מייצר יותר אנרגיה מאשר הוא צורך. אוקיי, ועוד פעם, הקושי הגדול זה לא רק לשים קולטים פוטו-וולטאים על הגג, אלא בעצם זה להגיע לרמת יעילות אנרגטית מאוד מאוד גבוהה של הבניין הזה, כדי שהוא יצליח לתפקד כבניין מאופס אנרגיה. וכמו שהזכרתי, יש לו גם הרבה משימות אחרות שהוא צריך לבצע אותן, לא רק ברמה האנרגטית. בכל אופן, התהליך, וזו נקודה מעניינת לגבי תכנון של פרויקטים כאלה, הוא תהליך שפותח במיוחד לטובת הבנייה הירוקה, שנקרא IDP, Integrated Design Process. עם התהליך המסורתי של תכנון, אני לא יודע כמה מכם מעורבים בתעשיית הבנייה, אבל התהליך הוא ליניארי, האדריכל בא עם איזשהו רעיון ועכשיו נותן ליועצים לפתור את הרעיון הזה, תסדרו לי את האנרגיה ואת המזגנים ואת הקונסטרוקציה, אז בבנייה מהסוג הזה זה פשוט לא יעבוד. אם אדריכל יבוא עם איזשהו קונספט עיצובי וייתן ליועצים לפתור את זה,
הם לא יצליחו לפתור את אותם בעיות שדורשות מהבניין הזה לתפקד בצורה כל כך טובה, כי הדבר הזה פשוט צריך לעבוד כמו מכונה. כל האלמנטים צריכים לדבר עם שאר האלמנטים, ממש מכונה זאת ההשוואה הנכונה, ולכן התכנון הוא תכנון אינטגרטיבי. מהיום הראשון של התכנון יושב יועץ המערכות, יועץ המיזוג, יועץ החשמל, יועץ הבקרה, והם מבינים את המשימות שעומדות לפניהם, ואנחנו גילינו פה דברים מדהימים בשולחנות העגולים האלה, שיועצים בכלל מתחום של אנרגיה טרמוסולרית, פתאום יועצים לנו בתחום המעטפת. זאת אומרת, ההבנה הרוחבית הזאת היא מאוד מאוד חשובה, והיא אופיינית לבנייה מאופסת אנרגיה מהסוג הזה. מבחינת הקונספט העיצובי, היה לנו חשוב מאוד ללכת על הנושא הישראלי. ופה הלכנו על קונספט בין 3,500 שנה, שנקרא בית ארבעת המרחבים הישראלי. זה קונספט שאנחנו רואים אותו בחפירות ארכיאולוגיות ברחבי ארץ ישראל, והוא בעצם בנוי סביב פטיו, ואנחנו מגלים שוב פעם שאבות אבותינו עשו דברים בצורה מאוד חכמה. היו יתרונות אנרגטיים לצורת חיים הזאת סביב פטיו, אתה בעצם, יש לך שטח שאתה, שטח מחיה, אתה לא צריך להשקיע בו אנרגיה, ואנחנו החלטנו ללכת על הקונספט של בית ארבעת המרחבים, גם כי הוא ישראלי וגם כי הוא נכון, כקונספט מוביל בתכנון שלנו. אבל בנוסף לקונספט הקדום, בנוסף לקונספט הקדום, החלטנו גם לשדר את הישראליות המודרנית, הטכנולוגית, החדשנית, ובעצם להוסיף לאותו קונספט קדום כמה טכנולוגיה שאנחנו יכולים לארגן ממירב חברות קלינטק ישראליות. ואנחנו באמת עשינו פה, זה מתקשר גם לשקף הקודם שראיתם, כל טכנולוגיה, כל מוצר שנראה לנו ראוי, הוספנו אותו לטובת הפרויקט, וזה יצר בעיות אינטגרציה לא מעטות. אבל שוב פעם, היה חשוב לנו שהבניין הזה יהיה בעצם שואוקייס לטכנולוגיה ישראלית, אנחנו מייצגים את ישראל בחו"ל, היה לנו חשוב באמת להראות את היכולות האלה בחוץ לארץ. צריך להבין שמה שאנחנו בנינו, רגע, ואני אגיד עוד מילה על השקף הזה, בעצם הרעיון שלנו, בגלל שהדבר הזה אף פעם לא נעשה בישראל, עוד אף פעם לא בנו לפני זה בניין שהמאזן האנרגטי שלו הוא חיובי, ולכן אנחנו החלטנו שלפני שאנחנו יוצאים לתחרות, אנחנו בונים את הבניין הזה בישראל, ונבחר לזה אתר בחוצות המפרץ, ובעצם אנחנו אחת משלוש קבוצות בלבד, מתוך הקבוצות שעלו לגמר, שהצליחו לעמוד בלוח זמנים שאפשר בנייה של הבניין הזה בארץ היעד. לקבוצות אמריקאיות למשל, שהגיעו מארצות הברית, יש כבר ניסיון של 10 שנים בתחרות הזאת, הם לא היו צריכים את הבנייה בפועל. אנחנו היינו חייבים לעשות ניסוי כלים על חלק מהמערכות המאוד מאוד חדשניות, חלקם פורצות דרך בישראל, ולכן הפעלנו את זה בחוצות המפרץ, במשך חודש שלם זה עבד, ולאחר מכן קיפלנו את הבניין ושלחנו אותו לסין, אני אגיד על זה תכף מילה. בכל אופן, הבניין שבנינו, וזה חשוב להבין מבחינת חוקי התחרות, צריך לתפקד כבניין רגיל לחלוטין. יש לו מטבח, מקרר, מדיח כלים, מכונת כביסה, הכל לפי לוח זמנים של התחרות, צריך לעבוד במרווחים מאוד מאוד תובעניים. זאת אומרת, הבניין הזה חייב לצרוך אנרגיה, לפי החוקים כמובן של התחרות, מקבלים על זה ניקוד, והוא בעצם דירת מגורים לשני אנשים עם חדר שינה ומטבח וכו' וכו'. אני אראה לכם תמונות בהמשך. המאפיינים הטכנולוגיים של בנייה כזאת, הם שוב פעם מתחילים מהיסודות. היסודות הם תכנון פסיבי סולארי, זה אותם דברים שכאמור היו נכונים אלפי שנים, הם נכונים גם היום, ואתה לא יכול לחפר על עוולות וטעויות בתכנון פסיבי סולארי לא נכון עם טכנולוגיה. הטכנולוגיה מתבססת על היסודות הפסיביים הסולאריים. למה אני מתכוון? המעטפת של הבניין חייבת להיות מעטפת מעולה, בסטנדרטים הרבה יותר גבוהים ממה שאנחנו מכירים בדרך כלל בישראל. נושא של הצללות, זה דבר שאני לא אכנס לכל התיאוריה, אבל זה דבר שחוסך המון אנרגיה. ההפניה, לאיזה הפניות, לאיזה כיוונים אנחנו רוצים לייצר את האנרגיה הסולארית בצורה מיטבית, כמובן שצריכה להיות פה הפניה דרומה וכו' וכו'. אלה האלמנטים הפסיביים שאתה עוד לא השקעת שקל אחד של טכנולוגיה, אבל הם חייבים להיות מצוינים. זה בבסיס. לגבי המעטפת של הבניין, אז גם פה היינו צריכים לבחור משהו שמבחינת טרמית הוא באמת בסטנדרט הרבה יותר גבוה ממה שמקובל בישראל, ובחרנו מעטפת של פלדה.
בנוסף להיותה טובה מבחינה טרמית, היא גם חייבת להיות מסוגלת להתפרק, לנסוע לסין ולחזור, ולכן הנושא של המודולרית פה הוא מאוד חשוב. ובסוף אנחנו הגענו פה למעטפת שהביצועים הטרמיים שלה הם בערך פי 5 מהתקנים הישראליים. המקדם בידוד של הקיר הזה של הפרויקט שלנו היה בערך פי 5 יותר מאשר התקנים, וזה הביא לנו צריכות אנרגיה מאוד נמוכות לחימום ולקירור. מבחינת מערכות הקירור והחימום, אז גם פה אחת התחרויות זה תנאי נוחות. הבניין הזה צריך לעמוד כל הזמן בין 25 ל-23 מעלות, כל פעם שחורגים מהסל הזה מתחילים לאבד נקודות, וזה קרב קשה מאוד, כי תנאי האקלים כמובן משתנים. אז או שאתה משלם על זה באנרגיה, שאתה משקיע יותר אנרגיה, או שאתה מפסיד נקודות כי אתה יצאת מהסל של הנוחות. ולכן אנחנו הלכנו פה על אובר דיזיין מטורף. אנחנו החלטנו שאנחנו שמים פה 4 מערכות קירור וחימום, גם שוב פעם להראות טכנולוגיה ישראלית וגם שיהיה לנו יתירות. ולכן הלכנו פה, הבסיס היה מערכת ישראלית מאוד מאוד חדשנית של חברה שקוראים לה ליינום. זה מערכת שבעצם לוקחת אנרגיה סולארית של מים חמים ומתרגמת אותה לפעולה של טורבינה. ואת הטורבינה הזאת היא משתמשת בה למיזוג. המערכת עוד לא על המדף, היא מערכת ניסויית. אנחנו מאוד התלבטנו, אפרופו ההחלטות של ניהול הפרויקט, האם אנחנו הולכים על טכנולוגיה שהיא עוד לא נוסתה אי פעם בעבר, ואנחנו החלטנו שאנחנו הולכים עליה, אבל היתירות שדיברתי עליה קודם, היא תכסה אותנו במקרה והטכנולוגיה הזאת לא תעבוד. אז ככה זה נראה, לטובת המערכת הזאת אנחנו שמנו מיכלי מים מאוד גדולים, וכאן אתם רואים אותם. הם היו גם חלק מהקונספט העיצובי שלנו, שמנו אותם ממש בחזית הבניין, כי היינו גאים, רצינו להראות את החזות הטכנולוגית של הבניין הזה, אבל כמו שאתם רואים, זה ממש נראה כמו תחנת כוח. זה מיכל קטן של מים חמים, המיכל הגדול הוא של מים קרים, ובעצם כל המערכות אנרגיה שלנו התממשקו למיכלים האלה של האנרגיה, בעצם נעזרנו במיכלים האלה לאגירת אנרגיה. הזכרתי את היתירות, אז יש פה 4 מערכות של מיזוג שבעצם התממשקו לאותה מערכת. אני אגע בכמה טכנולוגיות, אני לא יודע אם זה מעניין את כולם, אבל לפחות שיהיה לכם מושג איזה טכנולוגיות חדשניות השתמשנו בהן. הדבר הראשון הוא משהו שפותח באמצעות, בעזרת המכללה, סליחה, אוניברסיטת בן גוריון, פרופסור אביתר הראל, שהעיקרון פה מדבר על קרינת לילה. זאת מערכת, כמו שאתם רואים בתמונה, של חימום בריכות, היא קיימת כבר, טכנולוגיה קיימת 30 שנה, אלא מה? אנחנו השתמשנו בהפוך, לא הזרמנו במים במשך היום לחמם בריכה, אלא הזרמנו במים במהלך הלילה כדי לקרר את המים. והעיקרון הפיזיקלי הוא בסך הכל די מדהים, שאתה מזרים מים בלילה, בלילה צלול במיוחד זה עובד טוב, המשטח הזה מסתכל לאינסוף, לרקיע, ובגלל שהוא מסתכל לרקיע, לטמפרטורות שהן בעצם באזור המינוס 200 מעלות, הטמפרטורה של המים יורדת מתחת לטמפרטורת הלילה. ופה אתם רואים תמונה של צילום מסך, אנחנו בהתחלה לא האמנו שזה קורה, אבל זה פשוט קורה. הטמפרטורות שקראנו שם ביציאות מהפתחים היו מתחת לטמפרטורות שהיו לנו בלילה רגיל. זאת אומרת שבבוקר היה לנו מיכל של 14 מעלות שהספיק לקרר את המבנה הזה במשך יום שלם. זה כאילו אנרגיה יש מאין, עיקרון מאוד פשוט. היישום של זה בכלל הפרויקטים בארץ הוא בעייתי, אבל ניגע בזה פעם אחרת. בכל אופן, זה מערכת שהשתמשנו בה בפרויקט הזה. דבר נוסף, זה חומר שנקרא PCM, Phase Changing Material. זה חומר שקופה בטמפרטורה שמתכנתים אותו לקפוא. זה לא ב-0 מעלות, זה סביב טמפרטורת הנוחות באזור ה-20 מעלות. ומה שזה בעצם נותן, למי שקצת מכיר את התחום הזה של האנרגיה, זה שאתה יכול בעצם להשתמש בזה כמאגר אנרגיה על השינוי מצב צבירה בין קרח למים. הסטודנטים פה עשו על זה עבודת פרויקט גמר בשנקר, ובעצם בנינו מין מיכלים, אנחנו קראנו להם אנרג'י פאקס, הם היו מאגרים של אנרגיה, שאת המאגרים האלה חיברנו למאגר המים של הפרויקט, ובעצם דרך הדבר הזה אנחנו יכולנו לאגור אנרגיה. פה רואים איזשהו גרף של הימים הראשונים של ההרצה של המערכות, והקו השחור שאתם רואים למעלה הוא בעצם התייצבות של הטמפרטורה, ואנחנו בעצם מצליחים לשכך בין ההבדלי טמפרטורות של היום ולילה.
עוד הרבה הרבה טכנולוגיות, אני לא אגע בכולם, דברים ישראלים חדשניים, למשל מערכת של טיגי, סוג של קולטים שהם היום כבר מוכרים באירופה, שיודעים להעלות טמפרטורה של מים למעל 100 מעלות. זה בעצם יוצר שם, בהתחלה התפוצצו לנו כל הצינורות, זה היה כל כך חם, עד שלמדנו מה לעשות עם המים האלה, אבל היינו צריכים את המים האלה לטובת אותה מערכת היברידית שדיברתי עליה של ליינום. עוד כל מיני דברים מאוד מאוד יפים שכבר שוב פעם חברות ישראליות מוכרות בעולם, מערכת של סולר אדג' שבעצם כל קולט פוטו וולטאי מחובר לאינטרנט, משדר לנו בכל רגע נתון כמה אנרגיה הוא מייצר, זה מאפשר בקרה אונליין ממש על כמות האנרגיה שאנחנו מייצרים וגם החזקת תיקונים וכולי, בדברים האלה אנחנו השתמשנו וזה היה מוצלח בצורה יוצאת דופן. עוד דבר שחשוב מאוד להבין בתהליך, שבעצם חייבים להבין בשלב התכנון האם הבניין הזה יכול להיות מאופס אנרגיה. ולטובת העניין עושים סימולציות אנרגטיות, בעצם בונים מודל תלת-ממדי של הפרויקט, לתוך המודל הזה אפשר להכניס את כל מערכות האנרגיה, זה לא רק לצרכים גרפיים, זה לצרכים הנדסיים, אתה יכול בעצם להכניס לו מערכת מזגן מסוימת, לראות מה זה נותן מבחינת אנרגיה, להחליף את התאורה, להוריד, לשנות וכולי, ואתה מגיע בסוף לצריכה שאתה מעריך שהבניין הזה יצרוך אנרגיה. אנחנו הערכנו את זה איפשהו בין 22-30 קילוואט ליום, והערכנו גם שאנחנו נוכל לייצר יותר, אבל שוב פעם הדבר הזה היה לגמרי לא ודאי. ככה זה נראה רגע בסרט. כל האלמנטים שדיברתי עליהם ככה מתחברים. אוקיי, המוסדות האקדמיים זה ויצו, חיפה, פורטר, אוניברסיטת תל אביב, שנקר והמכללה למינהל. אלה ארבעת המוסדות ושנקר ריכזו את כל הפרויקט הזה, ובעצם אחרי התהליך בנינו את זה בחוזות המפרץ, זה עבד בסך הכל מאוד יפה, ועכשיו הגיע הרגע האמת, צריכים לשלוח את זה לסין. ופה בעצם מתחיל הסיפור האמיתי. אנחנו החלטנו שאנחנו הולכים בשיטה לא שגרתית, והיא שאנחנו לא מפרקים את כל הבניין הזה פה בישראל ושולחים אותו לסין, אלא אנחנו לוקחים רק את המרכיבים הטכנולוגיים, זה יצא במקום 7 מחולות, מחולה וחצי, את הציוד הזה אנחנו שולחים לסין, ובסין אנחנו מתקשרים עם קבלן סיני שהוא בונה בעצם את כל הבניין עצמו, הפלדה שם היא הרבה יותר זולה, העבודה היא הרבה יותר זולה, גם חסכנו פה הרבה מאוד עלויות, וכמו שאתם רואים פה בתמונה, זה הצוות שנפגש בסין, העסק הזה אמור להגיע מהמפעל של הסיני 800 קילומטר בתוך סין עם כל הפלדה והטכנולוגיה מישראל להיפגש בסין ולבנות ביחד את הפרויקט. משך הזמן שיש לבניית הפרויקט הוא 12 יום בלבד. אם אתה לא מסיים את הבנייה תוך 12 יום, אתה מתחיל לאבד נקודות בתחרות, וזה מאוד מאוד מאתגר למי שמבין את המשמעות להגיע מחוץ לארץ ולבנות בניין תוך 12 יום. והדבר הזה, השילוב הזה עם הסיני, היה אמור לפתור לנו את הבעיה הזאת, כי אנחנו הערכנו שהסינים יהיו כבר מאורגנים בשטח וכו'. נשמע מורכב החיבור הזה בין קבלן סיני לציוד מישראל, בפועל זה היה הרבה הרבה יותר מורכב, וחלק מהסערות הלבנות שלי פה זה מהחיבור הזה. ככה זה נראה ביום הראשון, למעשה היום הראשון כבר התחלנו בפיגור, היו גשמים לא נורמליים, ובעצם במקום 12 יום כבר היו לנו 10 ימים לבנות את הבניין, ואתם רואים, זה מין קיט כזה שתוכנן בישראל, נבנה בסין, ובעצם אנחנו מתחילים להרכיב אותו.
והעסק הזה בעצם התחיל ונראה שהוא מתקדם לא רע, אבל די מהר, אנחנו בערך ביום הראשון, שני, זה סך הכל עבד יפה, ביום השלישי, אחרי איזה שתי תאונות קטנות שהיו לנו, לא נהרג אף אחד, אבל נפלו שם פועלים סינים, הם היו ילדים בני 19, התחילו שם ליפול מפיגומים, אנחנו הבנו שהעסק הזה פשוט לא מתכנס. הקצב וההתקדמות שלנו אל מול הימים שנשארו לבניית הפרויקט הזה פשוט לא הולך להיפגש בנקודה הנכונה. ופה עשינו מה שישראלים כנראה יודעים לעשות לא רע, וזה לאלתר. ופה הייתה ממש, היה שם איזה יום יומיים של החבר'ה, ממש כולנו היינו מאוד שפופים, זה נראה שכל השנה וחצי האחרונות של התכנון והבנייה בישראל והגיוס תקציבים וכולי, הכל הולך ליפול על הבנייה, אנחנו בסוף לא נצליח לבנות את זה בזמן, והיה צריך פה ממש לשנס מותניים, מנהיגות והירתמות של קודם כל הישראלים, וברגע שהישראלים נרתמו, ומדובר פה על חבר'ה בגילכם, בני 22 עד 25 נניח, פתאום זה גם סחף את הסינים. הסינים שכבר גם כן עבדו קשה בסך הכל בימים הראשונים ולא הצליחו להתקדם, פתאום הם ראו שהחבר'ה הישראלים לא סתם עומדים מהצד ונותנים להם הוראות, אלא באמת בונים, ותמונות אמיתיות שאנחנו פשוט לא היינו אמורים לבנות איתם, אבל הבנו שאם אנחנו לא בונים זה לא יקרה. ויותר מזה, אנחנו פתאום גילינו שסטודנטים לעיצוב או להנדסה או לארכיטקטורה פתאום יודעים גם להתקין חשמל וגם להתקין מערכות אינסטלציה, ולאחד יש אבא שיש לו חברת בנייה, ופתאום הבנו שאנחנו יכולים לעשות הכל. בעצם חלק עם עזרה טלפונית, כל החיוות בבניין הזה נעשה על ידי סטודנטים. פה אתם רואים תמונה שלי עם שני סטודנטים, עם הבחור הסיני, מתקינים את הקולטים הפוטו-וולטאים על הגג. זאת המערכת הראשונה והאחרונה שהתקנתי, היא פעלה לא רע. לא שאני ממליץ לעשות את זה ככה, אבל ברגע האמת הבנו ש... זה מה שאנחנו צריכים לעשות. והיה פה משפט בעיניי גאוני של הנגר שלנו, הנגר שהגיע מישראל, הוא הגיע שבוע אחרי, שסיפרתי לו בטלפון שהמצב חמור, הוא אמר לי, בורג, בורג. ויש בזה משהו נורא חכם, שאתה קודם כל מסתכל על הבורג שאתה קודח אותו, ולא חושב על סוף הפרויקט, אתה כל הזמן מקדם את הפרויקט. בורג אחרי בורג אחרי בורג אחרי בורג, לי שם איזה 1,000 ברגים, באופן אישי וגם לאחרים, ופתאום העסק הזה מתחיל להתקדם. אתה לא נתקע כי אתה מיואש עכשיו וכו' וכו'. דבר טכני אחד שהוכיח את עצמו בצורה נהדרת, זה שאת כל חדר המערכות שלנו אנחנו בנינו בישראל, ככה שהוא ייכנס לתוך מחולה, הוא נכנס על הסנטימטר לתוך מחולה, הוא היה מורכב משני חלקים, ופה אתם רואים את המנוף, מוריד כבר את כל מערכות האנרגיה, שאמרתי, הן היו כל כך חשובות לנו, הוא מוריד אותן ביחידה אחת, ובעצם מה שזה אפשר לנו זה להתחיל להריץ את המערכות האנרגטיות של הבית לפני שבכלל השלד היה גמור, כמו שאתם רואים פה. וזה גרם לזה שביום פתיחת התחרות כבר היינו מוכנים עם מכלים טעונים בטמפרטורות הנכונות, והרווחנו ככה הרבה מאוד נקודות. ובאופן פלאי, בסוף אנחנו אחרי 10 ימים הקבוצה הראשונה שגומרת את הבנייה. זה באמת היה הישג. כי היו שלבים כאמור בדרך שזה נראה שזה לא הולך לקרות. אנחנו הקבוצה הראשונה שקיבלה את כל ההיתרים הבטיחותיים שהבניין הזה באמת מוכן לתחרות. וככה, פה אתם רואים את הכפר הסולרי הזה פתאום שקם לו. תמונה לא נורמלית, פה אנחנו משקיפים ממין מגדל תצפית כזה שהם בנו הסינים. ובעצם יש שם ערב רב של קבוצות מארצות הברית, משוודיה, מסינגפור, כמובן מסין, היה פה קבוצה מאיראן למשל, שהיו לנו, פיתחנו קשרים מאוד אינטימיים איתם, שלא למצלמות, חבר'ה נהדרים שאני מקווה שיום אחד נמשיך ונפגוש אותם, ובתוך הדבר הזה גם הבניין הישראלי שלנו עומד בגאווה רבה ומוכן לתחילת התחרות. ופה, אגב, לא כל הנבחרות גמרו את הבנייה באמת, האיראנים למשל לא הצליחו לגמור את הבנייה, הם גמרו את זה יומיים אחרי זה, וגם קבוצה אמריקאית אחת. ובעצם נותנים את שריקת הפתיחה לתחרות, ועכשיו מתחילים למדוד את הביצועים של הבניין. ותבינו, כל דבר בבית הזה בעצם מנוטר. יש משהו כמו 15 סנסורים בתוך הבית, שמודדים טמפרטורה בכמה חדרים, לחות, טמפרטורה בתוך המקרר, בתוך המקפיא,
וכולי וכולי, מודדים אותנו בהרבה הרבה מאוד פרמטרים. חלקם אגב פרמטרים מאוד מצחיקים, כמו למשל ארוחת ערב, אנחנו נמדדנו על איכות ארוחת ערב, הקבוצות האחרות הוזמנו לאכול, כל קבוצה מוזמנת בחדר, בבית אחר, והסטודנטים נותנים ציון על הארוחה. יש לנו חשבון עם השוודים שנתנו באופן סיסטמטי ציון נמוך כדי להוריד אותנו, להוריד את המתחרים שלהם, כן? אבל זה בהזדמנות אחרת. בכל אופן, כאן אתם רואים את הגרף שבעצם דוגם את הטמפרטורות, וזה ממש ממש מותח, אני חייב להגיד לכם, כי זה קורה 24 שעות במשך 9 ימי תחרות, וכל רבע שעה אתה מקבל ציון. וממש באתר האינטרנט אתה רואה את המיקום שלך, היו שם לא מעט ימים שאנחנו הובלנו במקום ראשון, ירדנו למקום שני, היה, ובארץ כמובן עוקבים גם כן, הם נכנסו לתוך האתר, זו הייתה התרגשות גדולה מאוד. מילה לבקרה של המערכות שלנו, כל הבקרה שלנו הייתה אמורה להיות אוטומטית באופן מושלם. היה פה ארון בקרה ממש סוף הדרך, שהיה אמור לתת פתרונות אופטימליים לכל תרחיש של טמפרטורה וכולי, כדי שהבניין יתפקד הכי טוב. כאן אתם רואים את מערכת הבקרה האמיתית. החבר'ה שלנו לא סמכו על המערכת הזאת, אגב, היא תפקדה נהדר. היא לא נכשלה בשום אופן, אבל הם החליטו שהם נותנים לה, מה שנקרא, בודקים אותה, ועם הלפטופ הקטן הזה, הם ישבו או במרחק וי-פיי מהבית, הבית נמצא פה איזה 50 מטר בצד, או מהחדרים, שוב פעם, דרך האינטרנט, והיה לנו נציג שם, שהיה ער 24 שעות ביממה, ופשוט פתח וסגר ברזים כל הזמן, של מים חמים, מים קרים, כדי שנשאר בתוך תחום הנוחות, ונשיג את מירב הנקודות, וזה בסך הכל עבד מאוד יפה. אנחנו הצלחנו שם להגיע לציונים גבוהים מאוד. בנוסף, היו שעות שבהם הבניין הזה היה פתוח לקהל הסיני, ונערו לפה עשרות אלפי מבקרים, זה פשוט לא יאומן, שלא דיברו מילה באנגלית, אנחנו הסברנו להם באנגלית, הם לא הבינו כלום, עדיין הם מאוד מאוד התרגשו לראות את ההפנינג האדיר הזה של, של קבוצות מכל העולם. הגיע שגריר פה ישראל, מתן וילנאי, ובסך הכל אני חושב שעשינו שירות, הסטודנטים עשו שירות מאוד יפה למדינת ישראל, ובאמת הסבירו מאוד על הטכנולוגיה הישראלית. וכך בעצם, אחרי 9 ימים מסתיים את התחרות, יש חלק מאוד מותח של הקראת הפרסים, אבל בסופו של דבר התוצאות הם כאמור אלו. אנחנו קיבלנו מקום רביעי בדירוג הכולל, בסדר? המקום הראשון היה אוסטרליה, אחרי זה שוודיה ועוד קבוצה מסין, אבל בתוך התחרויות הנמדדות, היה ציון הגבוה ביותר לבית, לבית שלנו. זאת אומרת שבפרמטרים המדידים של עמידה בטמפרטורה ותנאי נוחות וייצור אנרגיה וכולי, הבניין שלנו תפקד הכי טוב, אנחנו רואים בזה הישג מאוד יפה. וכמו שאתם רואים, יש פה מקום שלישי, מקום שני, ומקומות ראשונים גם למאזן האנרגטי. וכאמור, התחרות הספציפית של המאזן האנרגטי הייתה לי באופן אישי הכי חשובה, כי זה לא נעשה בישראל בעבר, וכל מי שעובר את האפס ויש לו מאזן חיובי מקבל את מלוא הנקודות, אנחנו לא היחידים שעמדנו במאזן הזה. לפי הסינים, סיימנו את התחרות עם כך וכך קילוואט, עם 50 קילוואט. הדבר הזה לא הסתדר לי, אני בדקתי את זה עם החבר'ה מישראל, אמרנו לא יכול להיות, יש פה משהו לא מסתדר. ומה שהתגלה ככה ברמת האנקדוטה, שביום השלישי של התחרות הייתה סופת ברקים חזקה מאוד, נשרף אחד הסנסורים של הסינים, והביצועים האמיתיים שלנו היו פי 4 יותר גבוהים. אנחנו בעצם גמרנו את התחרות עם עודף של אנרגיה שיכל להחזיק אותנו עוד 9 ימים עכשיו, ללא ייצור בכלל, מה שככה מדגיש את ההישג. אז שוב פעם, אני חושב שאנחנו היינו מאוד גאים בעובדה הזאת שהיינו מאופסי אנרגיה. לסיכום, זה השקף האחרון, אז בעצם הצלחנו לראשונה בישראל, אומנם בתנאים של תחרות, זה לא בניין מסחרי שעומד עכשיו פה, ואגב, כרגע הבניין נמצא בסין כי הסינים קנו אותו, הוא נשאר שם. אבל הצלחנו לתכנן, לבנות ולתפעל בניין מאופס אנרגיה, שעמד בפרמטרים האחרים בכבוד. היינו טובים באלתור, אבל בפירוש נדרש שיפור בעבודה מסודרת. ואני באופן אישי ידעתי וסימנתי את זה כנקודת החולשה שלנו מתחילת התהליך. ואני חייב לספר לכם שביום הראשון של התחרות, שהאוסטרלים התיישבו לידינו ושאלו את את המנחים איפה נמצאת יציאת החירום בחדרים, איפה שאנחנו ישנו, זאת אומרת שהם חשבו על כל נקודה בפרויקט הזה,
אני הבנתי שאנחנו יכולנו להיות יותר טובים, ובקטע הזה, אם הזכרתי נקודות שבהם לא היינו מספיק טובים, לא היינו מספיק טובים בעבודה מתודולוגית, שהיא נבעה מהרבה מאוד סיבות אובייקטיביות של חוסר תקציב וכו'. תירוצים היו למכביר, אבל בשורה התחתונה לא עבדנו פה מספיק מסודר, ולא הסתכלנו על כל הפרמטרים, ואם היינו עושים את זה, היינו יכולים להגיע גם למקום הראשון, ולא רק למקום הרביעי. ודבר האחרון, לפני האחרון, זה הנושא של קלינטק ישראלי, שבאמת יש לנו הרבה מה להציע בעולם, לנו כישראל, הרבה מה להציע בעולם, ואנחנו צריכים להיות שם. והמשפט האחרון שאני באמת רוצה לסכם, היה פה במהלך השנתיים וחצי של הפרויקט הזה, היו לפחות 4 פעמים שהפרויקט הזה התרסק. זאת אומרת, התקשרו אליי משנקר ואמרו לי, אנחנו סוגרים את הפרויקט, יש בעיות מימון, יש חברת חשמל משכה את התמיכה שלה, 1,000 לילה ולילה סיפורים, והפרויקט הזה היה רצוף משברים מתחילתו ועד סופו. ומבחינתי הלקח זה באמת שאם אתה מאמין במשהו ואתה יודע שהדבר הזה צריך להיות, בעצם אתה, אם אתה מספיק מאמין בדבר הזה, אתה תיקח את זה עד לקו הסיום. גם אם אומרים לך פתאום שהפרויקט הזה סוגרים אותו, כן? אז הנושא הזה של דבקות במשימה היא גם ברמת לקדוח את הברגים, כן? מישהו אחר לא יקדח אותם בשבילך, והיא דורשת באמת התמדה. והרבה הרבה אוויר, מהרעיון הראשוני שאתה חושב על דבר כזה ועד הרגע שהדבר הזה מסתיים. אבל שוב פעם, אם אתם מספיק תאמינו ברעיון הזה ובחזון שלכם, אתם תגשימו אותו. תודה רבה. תודה רבה לכן, הרצאה נהדרת. כן, בבקשה, אנחנו פנויים לכמה שאלות, אז בבקשה. שמי מאיר, אני רוצה לשאול לגבי שני בניינים ירוקים, מוכרים לי כירוקים בתל אביב. בניין אלקטרה. בניין? בניין אלקטרה. כן. שם יושבת חברת גוגל. כן. והבניין השני בית הספר ג'ון ברייס. כן. כן, שם... עכשיו, שני בניינים ירוקים. עכשיו, יש איזה אתר משווה נתונים. בין חיסכון אנרגטי של בנייה ירוקה, של בניינים ירוקים, לעומת בניינים בנייה רגילה. זאת אומרת, אפשר להשוות נתונים, זאת אומרת, בחיסכון אנרגטי. שאלה מצוינת, שלצערי אין את המאגר הזה. המאגר הזה קיים בעולם בכמה מנגנונים, שלמשל האנרגי סטאר שאנחנו מכירים מהמחשבים, הוא גם מתייחס לבניינים ויש לו מאגר בינלאומי, שמנרמל תשתיות בכל העולם ונותן להם ציון. לצערנו בישראל אין את המאגר הזה, אין את היכולת ההשוואה בין בניינים שונים. משרד הגנת הסביבה יצא במכרז לפני 2 שנים והוא בונה כרגע מאגר כזה. הוא הולך להשוות בין בניינים שעומדים בתקן הישראלי 5281 לבניינים רגילים. אני מעריך שבעוד 3 עד 5 שנים יהיה לנו את המאגר הזה, וזה באמת יהיה מאוד מעניין לראות איך הבניינים מתנהגים. אבל לצערי הדבר הזה, תראו, בקטע של בנייה אנחנו לא מובילים בעולם, אני אומר עכשיו משהו בצורה מאוד זהירה. בטכנולוגיה אנחנו מובילים, באינטרנט, בתקשורת, בבנייה יש לנו הרבה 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 לאן להשתפר. ובתחומים האלה של בנייה חכמה, אנחנו, הגרף הוא תלול אצלנו, אני חושב שאנחנו רואים פה פרויקטים מדהימים, אבל אנחנו עוד לא במקום הנכון. תודה. קוראים לי יוסי, אני סטודנט פה שנה ד'. נשאל שאלה שקשורה קצת יותר למבט שלנו של ניהול פרויקטים. איך שאני מבין, הפרויקט הזה נמשך 2.5 שנים והמשאבים סך הכל היו די דלילים מבחינתכם, גם כוח אדם וגם כסף. אם השתמשתם באיזה שהם מתודולוגיות של ניהול פרויקטים, אם זה דרך ה-PM Book או דרך תוכנות, ואיך זה בא לידי ביטוי בפרויקט עצמו? אני לא רוצה להגיד לכם שהפרויקט הזה נועל בצורה חובבנית, אבל הוא לא נועל בצורה מספיק מקצועית. היה לנו בחור מתעשייה וניהול סטודנט,
שבעצם נתן, היו פה מתודות, כן, היו פה כלים כאלה ואחרים. אני חושב שאפשר בפירוש על הקטע הזה להסתכל בדיעבד ולהגיד שיכולנו לעשות זה יותר טוב, על הקטע של ניהול פרויקט. מצד שני, היה לנו כלי מאוד מאוד יעיל של מעקב אחר ביצוע מטלות. וזה, אגב, מכל הנושאים של ניהול פרויקטים וכל הטכנולוגיות וכל התוכנות, זה בסוף הדבר החשוב ביותר. והיה לנו פגישה שבועית, ואני הזכרתי קודם שהיינו מארבעה מוסדות אקדמיים, אגב, הפגישה השבועית הזאת היא הייתה דבר מאוד מאוד לא טריוויאלי. כל אנשים עובדים בהתנדבות, כל אנשים נמצאים בארבעה מוסדות אקדמיים שונים, סטודנטים, תואר ראשון, תואר שני, עם מערכות שונות לחלוטין, והיינו קובעים פגישה או אחת או שתיים במהלך השבוע, אליה כולם היו צריכים להגיע, ולא כולם היו מגיעים. עכשיו אני, היה לי הרבה יותר נוח לעבוד עם אנשים שמקבלים עכשיו שכר, ואני יכול לדרוש מהם ביצועים. הרבה יותר קשה לי כמנהל האירוע הזה, לדרוש מאנשים שעושים הכל בהתנדבות, מה אני אגיד להם? אז לחלק אגב אמרנו, תחליטו, או שאתם איתנו, או שאתם פשוט יוצאים מהפרויקט הזה, כן? למרות שזה בהתנדבות. אבל ברור לגמרי שהדרך הנכונה לעשות את זה, זה באמת לעשות את זה בצורה מסודרת, עם תקציב וכו'. אנחנו התחלנו את הפרויקט הזה עם 50,000 שקל, התקציב, אני לא דיברתי על תקציבים, התקציב הסופי היה 3.2, זה התקציב שהיינו צריכים לגייס, ועם הדבר הזה יצאנו לדרך, ורוב הגיוס היה תוך כדי התהליך. זאת אומרת, ככל שהתקדם התכנון, וגם הדברים היו יותר מוחשיים, יותר ויותר היה לנו קל לקבל תמיכות מגורמים שונים ומשונים, כולל ממשלה ואקדמיה וכו' וכו'. מילה על גיוס כספים, יש לנו נטייה תמיד לחשוב מהצד שהנושא הזה הוא נורא פשוט. אנחנו באים לשיכון ובינוי, או אנחנו באים למשרד הגנת הסביבה ומסבירים להם שיש לנו פה פרויקט לאומי, אנחנו הולכים לבנות את הבניין מאופס אנרגיה הראשון בישראל, ואנחנו מחכים שהם רק יוציאו את פנקס הצ'קים ויחתמו לנו על צ'ק שמן של 3.2 מיליון שקל. מתברר, ותחשבו, בוא נחשוב על עצמנו, אנחנו בשביל לתרום 100 שקל חושבים פעמיים, וגם החברות הגדולות. ולכן הקטע של הגיוס כספים היה מתיש ומייגע בצורה בלתי רגילה, ואילץ אותנו, וזה עוד דילמה, האם אנחנו יוצאים לפרויקט, יוצאים לדרך לפרויקט שהוא לא ממומן באופן מלא. זאת אומרת, היו הרבה נקודות לאורך התהליך שיכולנו להגדיר, היות ואין לנו מימון מלא, אנחנו חותכים את הפרויקט כאן ועכשיו, כי אין כסף, והחלטנו בכל זאת לדחוף את זה קדימה למרות שאין כסף ולגייס את הכסף תוך כדי. בסוף אנחנו עמדנו בכל ההתחייבויות שלנו, אותם ספקים שכן סיפקו לנו מערכות, קיבלו את התשלום שלהם, אנחנו לא חייבים לאף אחד כסף. שנקר אפילו הרוויחו קצת בגלל שהסינים קנו את הבניין בסין, אבל בסך הכל אני חושב שההחלטה הזאת הייתה נכונה במגבלות הרלוונטיות, כי אחרת לא היה יוצא פרויקט. אבל לשאלתך, מבחינת המתודות, אני אומר עוד פעם, מערכות ניהול הפרויקטים, אני מקווה שמלמדים אתכם, לא ממש פעלו פה, מסיבות כאלה ואחרות, חלקם אובייקטיביות, חלקם פחות. אני יכול להגיד שהכלי, עוד פעם, שהוכיח את עצמו מעל ומעבר, שבכל פגישה שהיינו נפגשים, אני הייתי עובר לרשימת המטלות, שהייתה משוייכת לבן אדם שמי עם תאריך, אוקיי? והייתי מוודא שהמטלה הזאת בוצעה. והצלחנו ככה, בקבוצה של סטודנטים, חובבנים, במרכאות או לא במרכאות, לבנות פרויקט כזה, אוקיי? ולהתקדם כל הזמן, לבצע את המשימות שלנו כל הזמן, עד לסיומן המלא. אז עוד סיפור קטן, בעצם לקראת סוף התחרות ואחרי הקראת הזוכים, פתאום התחילה להתפשט השמועה שהסינים קונים בניינים, אוקיי? וחשדנו בזה מההתחלה שזה מה שהולך להיות, הם רמזו את זה. הסינים מאוד אוהבים לייבא טכנולוגיה, להעתיק אותה ולייצר אותה. ועכשיו התפתח מסע ומתן ביום האחרון, הם בכוונה חיכו לרגע האחרון כדי ללחוץ אותנו, כי הם ידעו שלמחרת אנחנו צריכים לפרק את הבניין ולחזור לישראל, הם חיכו שאנחנו נהיה בלחץ, והיינו בלחץ. ואנחנו ועוד כמה קבוצות התחלנו לנהל מסע ומתן מול הסינים על הקנייה של הבניין הזה. הוציאו לנו את המיץ, אבל בסוף הם באמת קנו את הבניין. ואני בטלפון התקשרתי לכל
אותם חברות ישראליות של קלינטק כדי לוודא איתם שמוכנות שהמוצרים שלהם יישארו, וכולנו ידענו מה הולך להיות למוצרים האלה, הולכים לפרק אותם, זה היה ברור לגמרי. כולם למעט חברה ישראלית אחת הסכימו שהציוד שם יישאר. למה? כי זה ציוד כבר על המדף, הם יכולים לקנות את זה בכל מקום באירופה, הם יכולים לעשות לזה, אין שום הבדל אם זה, הם קונים את זה באירופה או שזה נמצא אצלם ביד, ולכן הם, החברות האלה כנראה מוגנות בכל מיני אמצעים, הכי טובים שהם יכולים, של תוכנה וכו' וכל מיני מנגנוני אי-העתקה, והם הסכימו כן שהציוד הזה יישאר שם. הייתה חברה אחת שעדיין חברת סטארט-אפ, שהמוצר שלה עוד לא ממש בשוק, והם ביקשו מאיתנו לפרק את זה הקולטים הטרמוסולריים של טיגי, שאמרתי, יודעים להגיע למעל 100 מעלות, ואת הקולטים האלה אנחנו פירקנו, הסינים עד היום לא בדיוק יודעים מה יש בפנים. אני מקווה שיום אחד הם ידעו מזה שזה יהיה מוצר בכל העולם. אבל אין ספק שזו בעיה קשה של העתקות, כל העולם מתמודד איתה, פטנטים הרבה פעמים לא עוזרים שם, אבל זה חלק מהסיכונים שהחברות האלה לקחו שהם הגיעו לפרויקט הזה בסין. כן. אוקיי, אז התקציב, מתוך תקציב הפרויקט של 3.2 מיליון, 1.3 עלה הבניין עצמו, שזה כולל גם דברים ל-80 מטר מרובע. זאת אומרת, הבניין הזה הוא בניין יקר, הוא לא עכשיו כזה שאפשר לשכפל אותו ולמכור אותו ברחבי ישראל, אבל הוא פרוטוטייפ. ברור לגמרי וגם ראיתם את היתירות, יש פה אובר דיזיין גדול. אנחנו כן עשינו ועושים, כבר בפרויקטי המשך, יש כמה פרויקטים עכשיו שמתגלגלים, פרויקטים מסחריים לכל דבר, ורואים שעל 100 מטר מרובע של בניין מגורים אפשר גם לסיים את המלאכה הזאת באזור ה-700-800 אלף שקל, שזה כבר, שוב פעם, זה עדיין לא משתווה לדירה של חלומות חולון, אבל זה מתחיל להיות יותר קרוב למחירים בשוק הישראלי, ותדעו לכם שהיום המושג הזה של בניין מאופס אנרגיה כבר מקבל תוספת חדשה, Affordable Net Zero Buildings, ואתם יכולים לפתוח באינטרנט, תחפשו, תעשו את החיפוש הזה. יש מוצרים בשוק האמריקאי של בניינים מאופסי אנרגיה שנמכרים בשוק החופשי. הם שוב פעם, עדיין לא במחירים הממש נמוכים, אבל הקהל כבר יכול להשיג אותם. נכון, דווקא השוק שיותר מכוונים אליו בעולם, לסוג הזה של הבניינים, זה בנייני המשרדים. חברה שבונה לעצמה headquarters כזה ל-20 שנה, ברור לגמרי שמרכיבים בעלי החזר השקעה של 3, 5 ואפילו 10 שנים, הם כדאים להם. למשפחות שקונות דירה, גם בישראל ובכל העולם זה אותו דבר, זה כזאת משימה קשה, שבדרך כלל להוסיף את כמה אחוזים האלה לבניין מאופס אנרגיה זה דבר שלפעמים בלתי אפשרי. אז השוק הזה של בנייה פרטית למגורים מאופסת אנרגיה עוד יעברו כמה שנים עד שאנחנו נראה אותה בישראל. אבל לשאלתך השנייה, אני יכול להגיד שמשהו כמו לדעתי באזור ה-50% מהמוצרים שאנחנו השתמשנו בהם בפרויקט הזה קיימים במדף. יש חברות פה למשל, חלק מהחלונות, יש לנו, היו חלונות, לא סקרתי פה את כל החידושים שהיו פה, אבל חלונות של חברה שקוראים לה סולר אור, זה חלונות שהם לא נמצאים בשוק הפרטי, יש שם חברה שנקראת פיתגורה שקנו אותם, חברה אמריקאית מאוד גדולה, והיא למעשה כבר פשטה את הרגל. זאת אומרת, לצערי חלק מהדברים, במיוחד בתחום ה-PV, לא מתפתחים בישראל בכיוון הנכון, כי שוב פעם, הסינים הם מאוד מאוד דומיננטיים בשוק הזה. אבל כן, אנחנו רואים בפירוש עלייה מאוד גדולה של מוצרים חסכוניים באנרגיה, חסכוניים במים. הדרישה לזה בכל העולם היא מאוד מאוד גבוהה, ושוב פעם, הקלינטק הישראלי, יש לו הרבה הרבה בשורה לשווקים בינלאומיים. שאלות נוספות? כן.
כן, בשמחה, זו שאלה טובה מאוד. למי שלא לא שמע או לא הבין, מה היכולת של הסקיילינג אפ, כמו שאומרים, בין בניין כזה בודד שהוא מאופס אנרגיה, לבין עיר שעכשיו היא מאופסת אנרגיה, ונכון לטכנולוגיה של היום, זה תלוי טכנולוגיה כמובן, אנחנו יודעים להגיד היום, לפי כל הסימולציות האלה שאנחנו מריצים, שעד 4 קומות אתה יכול להיות מאופס אנרגיה. זאת אומרת, תיקח לדוגמה את השיכונים שיש בערי הפריפריה, זו דוגמה נהדרת, כולל גם בתל אביב, יש עדיין בניינים של 4 קומות, זה לא הכל 20 קומות, אותו בלוק של בניינים, של דירות, בגובה 4 קומות, מבחינת, ואני אומר עכשיו קצת בהכללה, אבל מבחינת הטכנולוגיות שמאפשרות חיסכון אנרגטי, נניח שתטפל במעטפת, תשים שם מערכות אנרגיה לא ניסיוניות, אלא VRFים טובים, כמו שכבר יש בשוק, תשתמש בתאורה חסכונית, לדים, גלאים וכו' וכו', אתה תצליח להוריד את צריכת האנרגיה ברמה כזאת, שעכשיו הגג יספיק לך כדי לאפס את המבנה הזה מבחינה אנרגטית. אם אתה תעלה יותר גבוה, כבר אין לך מספיק שטח גג. לפחות שוב פעם לא בטכנולוגיות של היום. יכול להיות שבעוד 5 שנים, למרות שמי שמבין קצת בפיווי, מבין שהתחום הזה הוא די הגיע לאיזושהי סטגנציה, מבחינת נצילות, אבל יכול להיות שיהיו טכנולוגיות, לא יכול להיות, סביר אפילו, שיהיו טכנולוגיות חדשות בעוד כמה שנים, שיאפשרו את הדבר הזה בלבל יותר רחב. ובכלל, הפתרונות לעיר מאופסת אנרגיה, הם לא חייבים להיות ברמת הבניין. כי מספיק שתהיה תחנת כוח מחוץ לעיר, או בשטחים מסוימים בשוליים של העיר, יכול מאוד להיות שהיא תוכל לספק אנרגיה לכל אותם בניינים שהם מאוד מאוד חסכונים באנרגיה והם צורכים מעט מאוד אנרגיה. זאת אומרת, יש פה בפירוש גם כן, היום הסיפור של סמארט סיטי, של ערים חכמות, הוא מאוד מאוד רלוונטי. אבל לשאלתך עוד פעם, עד 4 קומות אנחנו רואים ויודעים להגיד היום, ושוב פעם, יש כבר פרויקטים כאלה מתפקדים, אני ביקרתי בפרויקטים כאלה בארצות הברית, 4 קומות, הבניין הוא מאופס אנרגיה. כמובן שגם הדיירים חייבים להיות חלק מהמשחק. הם חייבים להיות מתוגמלים איכשהו על חיסכון באנרגיה, אחרת הם יפעילו את החשמל כל הזמן ולא יהיה פה שום איפוס אנרגיה. הם חייבים להיות חלק מהמשוואה הזאת, להיות מתוגמלים, נניח כל שקל, כל קילוואט מעל האפס, הם מרוויחים אותו ואז שווה להם לחסוך אנרגיה, כל מיני דברים, מנגנונים כאלה. שאלות נוספות? רציתי לשאול על העברת הידע, הרי אתה אדריכל, נכון? זאת אומרת, אתה בנית בניינים עוד קודם. כן. כלומר, זה לא המבנה הראשון שאתה ואתה עשית תוכנית עבודה, מטלות וכן הלאה. אז בלי קשר לניהול פרויקטים או לתורת ניהול פרויקטים, איזה קווים מנחים יש לך שאתה מתכנן ככה מטלות כאלה? למעשה התוכנית הזאת דורש, כמו כל פרויקט אחר, הוא דורש תוכנית עבודה שיש לה אבני דרך שבמקרה שלנו היו מוגדרים גם על ידי הסינים. היו שם סדנאות שהם דרשו מאיתנו תוצרים בכל סדנה וסדנה, הם קצת עזרו לכולם בהגדרות שהם נתנו. אגב, האמריקאים ישבו עם הסינים והחזיקו להם יד ביד, פשוט לימדו אותם איך עושים את זה, כי האמריקאים בעצם המציאו את התחרות הזאת. אז לכן התוכנית עבודה היא שוב פעם הסתכלה על אותם אבני דרך ופרקה את זה למצבים שאנחנו ידענו בכל שבוע ושבוע מה אנחנו עושים. אז זאת אומרת יכול להיות שתורת ניהול פרויקטים הייתה מאחורי הדברים ואתם לא ידעתם אפילו. כן, לא, שוב פעם, היה לנו עזרה של אנשי פרויקטים, הם עזרו לנו יותר בתיאוריה, אני אומר שבפרקטיקה אנחנו השתמשנו בסוף בטכנולוגיות מאוד מאוד פשוטות שציינתי קודם. אבל אין ספק שכן, זאת אומרת, עצם זה שהפרויקט הסתיים, הוא עמד באבני הדרך ובכל סדנה שהייתה בסין, אנחנו באנו מוכנים, הכל היה מסודר, הכל היה מוכן, המטלות שלנו בוצעו, היו באמת קבוצות שלא הצליחו לגמור את התהליך הזה, הייתה קבוצה ממצרים, הייתה קבוצה מטורקיה, שפשוט פרשו לאורך התהליך כי הם לא הצליחו לעמוד באבני הדרך. אז אבני הדרך הוכתבו מלמעלה, ואנחנו עזרנו להם לרדת לעוד יותר נקודות ביקורת לאורך התהליך הזה. היה פה שאלה רגע על ה-IP, אז אנחנו החלטנו פשוט לא לגוע ב-IP, יש פה פוטנציאל להרבה מאוד פטנטים, ואנחנו לא, פשוט השארנו את זה במקום שזה,
כי אם היינו נכנסים ל-IP ולכל מיני זכויות יוצרים, אנחנו היינו פה יוצרים מאבק גדול בין כולם, והיה חשוב מאוד לשמור על היחסי העבודה התקינים של הקבוצה הזאת בינה לבינה. כן. תוכנת הבקרה היא נתפרה בצורה מושלמת לפרויקט הזה, זה פשוט חברה שמתעסקת בבקרות, אני לא יודע אם יש לי תמונה של זה, אבל זה היה ארון שלם בגובה של 2 מטר שהכיל עשרות כרטיסים ונתנה מענה לכל סוגי התרחישים האפשריים של תנאי אקלים כאלה ואחרים, היא בעיקר התעסקה עם מערכות החימום והקירור. הנושא של תאורה הוא היה יחסית משני, זאת אומרת היה שם, כן, כן, אז היא נתפרה במיוחד, היא הייתה מערכת מדהימה. אז בסוף הייתה חברה אחת, היה, אם אתה קצת מתמצא במערכות, אני יכול גם לספר לך אחרי זה, אני לא בטוח שזה רלוונטי לכולם. אבל אני אשמח לספר, בסוף זה התממשק ליחידה אחת, אם תרצה אני אספר לך איך זה קרה. אוקיי. תודה רבה לאדריכל חן שליטה, הרצאה מאלפת.